איתה. תגיד אתה יודע מה קורה עם השכנה שלך? כן זאתי מדירה חמש כזה, אני לא מתייאש. תקשיב אחי, עם כל המבטים נראה לי מתבקש. אז מה אתה אומר, אולי הגיע הזמן לרדת, שלוש קומות ברגל לדפוק לה על הדלת. עכשיו היא בטח לבדה על הסלון שוכבת, קורה באיזה סרט, שלוש דפיקות בדלת. אני רציתי להגיד מה, הנה מזמור אדרי נעים לי גם מאוד, אולי את לא יודעת אז את גלה לך סוד. אני עושה שמח כמעט בכל העיר, אולי נעוף על בירה לילה עוד צעיר, עוד צעיר. שקר לה משהו חדש מתחיל עכשיו, ודי לה מכל מי ש...